כיף שבאתם! היום אני הולכת להכין איתכם מים בטעמים. אתם יודעים כמה חשוב לכם לשתות מים, נכון? אולי לא, אז בואו אני אספר לכם. 60% מהגוף שלנו מורכב מנוזלים. אם אנחנו לא שותים מספיק, התאים שלנו מצטמקים, ואז אור הפנים נראה מצומק ומכוער. אם אנחנו לא שותים מספיק, אנחנו עייפים. מערכת העיכול לא עובדת כמו שצריך. בקיצור, חשוב לשתות מים. רוצים שהילדים שלכם ישתו יותר מים, ולא מים בטעמים מבקבוק? היום אני הולכת להכין איתכם את כל הטעמים שאני הכי אוהבת ומכינה בבית כל הזמן. ועכשיו שהתחילה חופשת הקיץ, אתם יכולים לעשות את הפעילות הזאת ביחד עם הילדים. תנו להם לבחור שילובים וטעמים שהם אוהבים. שתפו אותם בבחירת הצנצנות והבקבוקים. אולי תקנו להם בקבוק מיוחד שהם יכינו בו את המים בטעמים שלהם. אם אתם רוצים שהם ישתו יותר מים ושאתם תשתו יותר מים, תכינו אותם לבד בבית. אז הנה כמה סיבות טובות להכין מים בטעמים בבית. זה חוסך לנו כסף, חוסך לנו קלוריות, חוסך לנו כמויות מטורפות של סוכר. זה מעודד את כל בני הבית לשתות יותר, וזה כל כך קל, אתם לא מבינים. עוד שנייה נתחיל, רק רגע לפני זה מזכירה לכם להירשם ממש פה למטה. כל המתכונים וכל הרעיונות מחכים לכם בבלוג, ממש כאן למטה. ואל תשכחו להישאר לסוף, יש ריקוד! בואו נתחיל. ראיתם כמה פשוט וקל? אני בטוחה שהקיץ הזה אתם הולכים לשתות הרבה יותר מים וטעימים בטירוף. אל תשכחו להירשם פה למטה, לבוא לבקר בבלוג ולראות את כל המתכונים רשומים. נתראה בסרטון הבא!